רדיו, כל אמריקה. אביו שבת, תישארי, שיר חדש, מתוך אלבום חדש, שלום לאביו שבת. שלום, שלום, צחי. מייני, קודם כל תודה שהסכמת לדבר איתנו בשעה מאוחרת זו של הלילה, בעצם 10:30 זה לא, בגילך זה כלום, נכון? עזוב אותך, תודה שהסכמת לדבר איתנו. לא, אתה מדיין מוכר, במיוחד עכשיו חזרתי מירושלים, הייתה לי סוג של הופעה קטנה. מה זאת אומרת סוג של הופעה קטנה, זה מעניין. הופעתי ברוקדים כוכבים, את הריקוד של שלום מקוריאת, אם אתה מעודכן על מה שקורה שם. וואו. אני רק יודע שפמלה הייתה שמה? לא, פמלה לא הייתה. היא כבר פרשה, אני יודע, אבל אתה ראית אותה? פגשת אותה? האמת שלא, לא יצא לי לפגוש אותה. חבל, כי רק מלדבר עליה הוא צריך להתרגש פה באולפן. רק מלדבר עליה, אני מזיל פה כמויות של ריר שאתה לא מבין. אתה לא מבין, אני לפני יותר מ-10 שנים עזבתי את הארץ ובאתי לפה ללוס אנג'לס, כי רציתי לפגוש את פמלה אנדרסון, אז אתה מבין, לא יצא לי, ומה קרה? היא באה לארץ. נתקעתי שם. שלום לאביו שבת, אני חייב לשאול אותך משהו. קודם כל, יש לך אלבום בכורה שיצא לא מזמן, נכון? נכון. והניב להיטים גדולים, אני מסתכל על הקומוניקט שלך. להיטים גדולים כמו עדיין שלך, בשבילך, קחי את ליבי ויאללה, ששרת יחד עם מיכל אמדורסקי. וכמובן נכון. עכשיו את תישארי, שהוא גם מהאלבום הזה, נכון? נכון, זה מהאלבום הבא, אבל זה מהאלבום השני שלי. מהאלבום השני שיוצא מתי? אלבום שני יש עוד זמן עד שהוא יצא, אנחנו בינתיים עובדים עליו כמו שצריך. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הסינגל הבא שלי זה דואט עם אבא שלי, שיר שנקרא אמונה, אז אנחנו ככה, אתה יודע, מוצאים בינתיים סינגלים, עדיין לא ידוע מתי יצא אלבום. על הכיפק. אגב, אבא שלך, אנחנו הזכרנו את זה, אבל בכל זאת, אבא שלך זה שלומי שבת הידוע והמעולל. מה שאומר שאתה... קשה לא להתייחס לזה. קשה לא להתייחס לזה שאתה בא במשפחה מוזיקלית לחלוטין, זאת אומרת, שלומי, לאה... ואז אין פלא שאתה יוצא אומן כל כך מוכשר, כי עם משפחה כזאת אי אפשר לדעות. זה בגנים, נכון. זה הכל עובר בתורשה. ברור. התורה והוא מוכיח תודה, את זה. תודה, תודה רבה, אני מוסר תודה גם בשמם. עכשיו אני חייב לשאול, אגב, אבא שלך מגיע הרבה ללוס אנג'לס, הוא היה פה כמה פעמים וכולנו ראינו אותו. מה איתך? נכון. מה איתך? מתי אתה בא לבקר? מתי אתה בא להופיע? אני חושב לוס אנג'לס זה אחד המקומות שאני הכי אוהב. יצא להיות שם כמה פעמים, אני בכלל אמריקאי, נולדתי בניו יורק, אם אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. אני מקנה. לא. אביו, אני מקנה. למה מקנה? כי יש לו אזרחות? מקנה שהוא נולד פה וכן. כי הוא אזרח, הוא גם יכול להיבחר לנשיא ואת לא. חבל, פספסתי את הצ'אנס שלי. אבל על הנשיאות אני אוותר, אני מעדיף קריירה של אנריקה. כנראה של אנריקה? דווקא אנריקה? גם הוא בן של זמן. אנריקה, ג'סטין, אתה יודע, כל האלילים האלה שאפשר רק להעריך ולהריץ אותם איך שהם מופיעים ואיך שהם שרים. כן, ואנריקה גם בא מאבא מאוד מאוד מצליח, אז בהחלט אתה הולך... כן, לגמרי. אפרופו אומנים האלה, יש איזשהו אומן ספציפי שככה בא לך לעשות דואט, להופיע, להיות הוא, לא יודעת מה. אנריקה. האמת שנראה לי שג'סטין. ג'סטין טימברלייק? אנחנו, תגיע ללוס אנג'לס. ראיתי הופעה שלו ופשוט אמרתי שאני מוכן לתת הכל כדי להיות איתו על הבמה שם. נכון שהוא נראה ילד שרואים אותו במציאות? במדיסון סקוור גארדן. מי, ג'סטין? ג'סטין נראה כזה ילדון שרואים אותו במציאות. גם אביו שבא... זה תינוקי קטן. אביו, אני חייב לשאול, בן כמה אתה? אני 25, יהיה בפברואר. באמת, אתה, קודם כל לפי התמונה אתה נראה הרבה יותר צעיר. אז כל הכבוד, מה הסוד שלך? תודה רבה. צריך רוצה לדעת איך הוא חוזר לראות כמו... אני חייב להתייחס לדבר אחד. יש פה את הקומוניקט שהוציאו אנשי היחצנות שלך, וכתוב בו ככה, אני מקריין לך, אני לא יודע אם אתה קראת את זה. אביו שבת זכה בתואר תגלית השנה במוזיקה לשנת תשע. תשע. נכון. אנחנו חיים ב-LA, מתי זה תשע יוצא? זה בערך כשבר כוכבא עלה על המצדה, או אני לא זוכר. אתה שואל את הבן אדם, לא נכון, אני כמוך מבין בזה. אז תגלית השנה, באיזה שנה קיבלת? אני יודע שתשע, זה היה השנה האחרונה. שנה קודמת, אז ב-2010 או 2009? של 2010, כן. יפה, אז אתה ממש תגלית השנה של השנה הנוכחית. תרי תריך, המעט הנור. תרי תריך, המעט הנור, כמו שצריך. זה גדול, כן. גדול.
אז אוקיי, אנחנו יודעים שאתה מוציא אלבום חדש, אנחנו יודעים שאתה הולך להוציא שיר חדש עם אבא שלך, שאני מאוד מאוד מקווה, האמת היא שאני בטוח, שאנחנו נקבל אותו איכשהו יצא מן המחבש, ומבטיח לך שנשדר אותו. אגב, את תישארי, אנחנו תוכנים פה בתחנה. אני רואה, תאמין לי שאני רואה במדיה פורסט. אתה רואה במדיה פורסט, ואל תדע, גם הצ'ק יגיע הביתה מהתמלוגים, שכאילו, בכל זאת, כן, אבל כשיש שירים טובים צריך לחיות. כשיש שירים טובים צריך לתת להם כבוד, ולתת להם את המקום המגיע להם, וזה בהחלט מה שאנחנו רוצים. אני בעד, אני גם בעד זה שהם יקבלו את הצ'ק, אני למה נגד? אביב שבת, דיברנו על זה שאתה תגיע ל-LA ואולי תופיע פה, אז בוא קצת, היות ויש לנו גם מאזינים בארץ. יש פה עוד אייטם, לא סתם. לירית, את שמה לב? הוא מופיע ביחד עם עידן יניב. טוב. אז בוא תספר לנו קצת. הופעה משותפת, האמת, גם ביום חמישי הקרוב בברוק, ב-18, וגם ב-20 בבית קשת, בקיבוץ בית קשת, במועדון הרדיו בר. יפה. ויש לך ב-18, שזה מתי יוצא מחותיים, לא? בברוק, גולדסטאר ברוק בבאר שבע. או, באר שבע אחלה. נכון. נכון, יפה. אז בהצלחה. אביו שבת. תודה רבה. פה ב-LA מאוד אוהבים להביא הופעות כאלה של שני זמרים שמופיעים ביחד. אגב, אמרת עוד דבר אחד שאני חייב לשאול. עוד דבר אחד. אמרת שנולדת באמריקה, אמרת שביקרת פה הרבה. נכון. מה המאכל האמריקאי האהוב עליך? האמריקאי, ג'ק אין הבקס. ג'ק אין דה בוקס. זה המאכל האמריקאי, אני חייבת להבין. לא שניסיתי את זה. אני מכור לג'אנק פשוט, זה הבעיה שלי. אבל יש פה הרבה ג'אנק שאמור להיות יותר טעים מזה, לא? לא יודע, פשוט התמכרתי לג'ק אין דה בוקס. אכלתי אותו בלית ברירה פעם אחת, ופתאום פשוט אהבתי אותו. הוא בא לי טוב, ואז תמיד הוא בא לי טוב. טוב, תשמע, אני חושבת שאנחנו לא נתנגד להביא לך ככה כמה הפתעות לארץ, למשלוחי ג'ק אין דה בוקס. למה? בארץ פותחים להם סניף. שיהיה לך לפני הופעות, פותחים סניף? יעקב בקופסה. יאללה, תענוג, סניף בארץ, זה מה שחסר לי. יעקב בקופסה, וזה רעיון של, שהוא לא שלי, אבל מי שנתן לי את הרעיון הזה, גאון. חותם לי על הצ'קים פה ברדיו. אביו שבת, בהצלחה בהופעה שלך עם עידן יניב. אני בטוח שדואט עם אבא הולך להיות הצלחה מסחררת בארץ. אמן. ותענוג לדבר איתך, ושוב, אנחנו משתדלים לקדם פה מוזיקה ישראלית. אנחנו הולכים לשמוע את השיר שלך עם מיכל עמדורסקי, יאללה. שמענו אותו, שמענו לפני זה תישארי, ועכשיו יאללה. אביו שבת, המון בהצלחה, ותודה רבה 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 רבה. תודה רבה, תודה רבה לכולכם, ביי להתראות. וכשאתה מבקר ב-LA, תבוא לבקר ברדיו קול אמריקה. מבטיח. סגור. יאללה ביי. לילה טוב, ביי ביי. לילה טוב. יאללה ביי, לילה טוב. ביי ביי. למה השיר לא עולה? הנה עולה. אביו שבת ומיכל עמדורסקי, יאללה. יאללה! למה רק עכשיו גיליתי על הבחור הזה, המשוגע הזה? הייתי כבר אומר לך זה לא זה, ושכדאי